המלון נמצא בתוך מבנהו המיתולוגי של קולנוע אסתר, היה אחד מבתי קולנוע הגדולים של תל אביב. היה לנו מאוד חשוב להשקיע ולחשוב על הפרטים הקטנים ביותר בשלב תכנון המלון, על מנת להעצים את החוויה הקולנועית והמלונאית במקום. למשל, אורח שמגיע למלון מקבל פופקורן. אנחנו מקרינים סרטים בלובי, סרטים בשחור לבן לעצמת החוויה. בלובי המלון ממוקמות מכונות הקולנוע, שהקרינו כאן סרטים במשך כמעט 60 שנה. גרם המדרגות ההיסטורי של הקולנוע שומר ונשאר. יש פה תערוכה של ציוד קולנוע, פוסטרים, כרטיסי קולנוע ישנים, הזמנות לסרטים. הסרט הראשון שהוקרן פה דרך אגב זה השלגיה ושיבת הגמדים, שהוקרן במרץ 1939. אפשר לראות את הספסל המקורי של הקולנוע, אפילו עם המסטיקים שהודבקו פה לפני כ-60 שנה. בחדרים יש כיסאות במאי, גופי תאורה שמזכירים ספוטים בסט קולנועי, תמונות של שחקני קולנוע, כל העיצובים, גם בחדר אוכל, וכל העיצובים שיש במלון הם סביב הנושא של הקולנוע. אורח שמגיע למלון מקבל חבילה של חוויות, אופניים שאנחנו נותנים לאורחים ללא תשלום. מרפסת שיזוף גדולה שצופה על כיכר דיזינגוף, ועד לטרקלין עסקים שיש בו סאונה, ג'קוזי, כיבוד. אני מנהל את המלון הזה כבר מזה כ-10 שנים. למעשה פתחתי את המלון והייתי בצוות שבנה את הקונספט של המלון. החוויה של לנהל מלון כזה עם קונספט מיוחד זה כיף גדול.